אנחנו נעסוק עכשיו במאבק התושבים נגד הצבת האנטנות הסלולריות בסמוך לבתי מגורים, מאבק שמתנהל כבר שנים רבות ללא הכרעה. רן בר מעוז הביא תחילה את מאבקן של נשות הגולן. חתמתי על העצומה. על הזו הכל ותגידי לעוד אנשים שיחתימו. ביישובים בדרום רמת הגולן התעוררה בחודש האחרון עצומה, תחת הכותרת הורדת אנטנות כדי להפחית את מספר חולי הסרטן. תחשבי איזה ציפי, כי שווה אנשים חולים באזור. לנילי אורנה וטובי, שלוש נשים מדרום הרמה, נמאס מהסטטיסטיקה, לכן הם החליטו לעשות מעשה. בימים אלה הן מפיצות ברשת החברתית פייסבוק וברחובות את העצומה. אחת מהן אפילו החלימה בעצמה מהסרטן. עבריתי מסרטן, ואני בריאה, באמת בריאה. במסגרת הביקורים בבית חולים, האונקולוג שאל, מה יש לכם בדרום רמת הגולן? משהו לא נראה פה. צריך לעשות בדיקות מים, קרקע, אנטנות יש? אנחנו ממש לא חושבים להתייאש ולהפסיק את המאבק הזה. אנחנו מרגישות שאנחנו בתחילת הדרך, ולדעתי אנחנו רק נלך ונצבור יותר ויותר תמיכה מהציבור בעניין הזה. אז שלוש אנשים לא מתכוונות להתייאש, ואם אתם לא מאמינים להם, בואו נחזור שנתיים אחורה, אז הקימו השלוש עצומה לשיפור שירותי הבריאות בגולן. המאבק בסופו של דבר השתלם, הגולן קיבל בזכותן בית מרקחת נוסף, מכון פיזיותרפיה, ואפילו משרד הבריאות הוסיף ימי עבודה לרופאי הילדים. ההצלחה שלנו היא הפתח למאבק הנוכחי. איפה שאנחנו רואים אנטנה, אנחנו חוששים. אנחנו הרי לא נקנה בית כשאנטנה צמודה לבית הזה. לוקחים את הפחד הזה ורוצים להפוך אותו למשהו הרבה יותר אופרטיבי. הפחד עליו מדברים התושבים נובע לא רק בגלל ריבוי מקרי הסרטן, אלא גם בעצם העובדה כי הם מתרכזים במקומות מסוימים, המקומות הסמוכים לאנטנות. הרחוב שמאחוריי הוא רחוב ביישוב בני יהודה שבדרום רמת הגולן, על פי עדויות של התושבים כאן באזור, ברוב הבתים שנמצאים כאן, או שחלו במחלת הסרטן, או שנפטרו ממחלת הסרטן, אז האם יש קשר בין המקרים האלה לבין האנטנות שממוקמות כאן ביישוב? כנראה שכן. את מוכנה לחתום על העצומה שלנו להוריד את האנטנות? כי את שמה לב שיש המון סרטן באזור. כן, אפילו אצלך בבית היה. נכון. אני מוכנה לחתום שיסירו את האנטנות, כי בעלי גם כן נפטר מסרטן. אנחנו מפוקסים על המטרה, ואנחנו בהחלט לא נפסיק עד שיורידו מכאן את האנטנות, ועד שאנחנו נראה תוצאות, כי התוצאות זה לא שנה ולא שנתיים, תוצאות זה אפילו עניין של 5-6 שנים. אין כמו הבית, ואנחנו נוריד את האנטנות ויהיה מעולה. ועכשיו לתגובות, כשפנינו למשרד התקשורת הם האשימו את משרד הפנים, משרד הפנים איך לא האשים בחזרה את משרד התקשורת. מהמשרד לאיכות הסביבה נמסר לנו, כל מתקני השידור שקיבלו היתר משדרים בהתאם לסף הבריאותי שנקבע. יש להעביר כי ריבוי אנטנות מפחית את הקרינה הנפלטת מהמשדרים עצמם. ממשרד הבריאות נמסר לנו, הסיבות העיקריות לתחלואה בסרטן בישראל נקשרות למאפיינים אישיים ופחות למאפיינים סביבתיים. בשלב זה אומרים לנו, אין במשרד הבריאות נתונים ספציפיים לגבי היישוב. מהמועצה המקומית גולן נמסר בתגובה, המועצה תומכת בצמצום מפגעי קרינה. במקום בו קיים ספק כי ישנה חריגה בעוצמת הקרינה, פועלת המועצה להסרת המפגע. בהתאם לכך דאגה המועצה להסרת אנטנת בזק ביישוב בני יהודה. במידה וימצא ממצא חריג, המועצה תבצע כל פעולה על מנת להסיר את המפגע.